שלום אראל סקאט. אהלן, ערב טוב. ברוך הבא להוליווד. תודה רבה. אתה יודע ששמעתי אותך, אני נורא התרגשתי כי אנחנו בדיוק פה בהוליווד בול, זה בדיוק שדרת הכוכבים, והקול שלך צמרר פה את כולם, ואתה הראית לאנשים מאיפה צריך להביא את הוליווד בכלל. הקול שלך הראית פה את הבמה, ודפנה אפשרה לסיטואציה הזאת לקרות, שהיא קראה לך לכאן. אני התרגשתי שראיתי אותך גם על שער העיתון המקומי, שיש לו 300 אלף קוראים. וואלה. כן, 300 אלף קוראים. ואתה שמח שהגעת? מאוד. איך עד כה החוויה? החוויה מדהימה. אני חושב שאנשים פה עושים עבודה מאוד מאוד חשובה, לא רק לעכשיו, לדורות קדימה. וזה משהו שצריך לתת המון המון כוח גם כקהילה ישראלית, כעם יהודי, בכלל כל מה שקשור לזה אנטישמית ולחוזק העם שלנו. אז תספר לנו, עוד כמה זמן אתה נשאר בלוס אנג'לס? עד מחר. וואו, זהו, ואתה עוזב אותנו? שלא יראה כלום. מה הכי הרשים אותך בביקור בלוס אנג'לס? הייתי ביוניברסל סטודיו, שזה היה נורא, כן, I felt like a child again. וזהו, לא הספקתי כמעט שום דבר, ואני אחזור לפה. שאלה אחרונה, סליחה שזה פתטי, האם אתה הולך לשיר את הנני כאן? It's really important to us, the Israelis, that knowing that everyone supports us and believes us and loves us, because it's not so easy all the time, but it's wonderful all the time. The next song I'm about to sing, I want to dedicate to Daphne. It's very exciting for me because this song was written about Jerusalem 40 years ago when I was a tiny thing in my mom's stomach. And it's a love song for Jerusalem, and it's called Hineni Kan. This is the song that I sang in the final of the Kochav Nolad, the Israel adaptation of American Idol. But I won the second place, but it's okay.